Geschrei und Geruch. בואי נמצא לך משהו נקי ללבוש, אי אפשר לקחת אותך לאל וחילי ככה. כן, אני מרגישה כאילו עפים עליי זבובים. אין מה עליך שום... מזל שבפלמ"ח הכשירו אותי לתפקיד סודי במיוחד, שרק מעטים מתקבלים אליו. זה היה זבובים. באמת, הם מפחדים רק מלראות אותי. לא קרה כלום. טוב, לפחות חסכתי לשרה לטאטא פה השבוע. את יודעת, פעם ניסיתי לפתח סבון כלים מאקונומיקה, חומצה גופרית ופחם, אבל עשיתי לרוחה לחור ברצפה של המטבח, ככה שבעיקרון יש לי צו הרחקה מניקיונות פה בקיבוץ, אבל אל תגלי. בבית במחסה הייתה לי שיטה מדהימה לנקות את הרצפה. מה? לשבת בצד ולתת לך אותי לעשות את זה. את גם במחסה וגם מצחיקה? גיליתי עליך שני דברים חדשים במכה. אור וביור, מרי. פה אין לנו כובעי ברט, רק כובעי טמבל. אני מקווה שתסתדרי עם זה, אה? סליחה, אני לא התכוונתי להעליב אותך. לא דיברתי על הבית מה שהגעתי לפה. כואב. אומרים בונז'ור. מה? לא הרבוח, בונז'ור. אני אזכור את זה. הנה. זה מתאים, לא? נראה לי. זה לא שייך לאף אחד? הם היו של גאולה, אבל היא לא תצריך אותם יותר. למה? כי היא נפצעה, אז הדיחו אותה מהפלמ"ח. היי, מי יודע, אולי אפילו הסכימו לקבל אותך במקומה. את לא חייבת, מושלם.